שאוהבת אותי היא רק שלי, היא מכירה אותי מההתחלה שלי, שלה. היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי, ואת השיר הנשאר בשבילה. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי. את כמה ימים שביליתי איתה, אמא שלי, כמה דמעות שמחיתי איתה, שלי, שלה, כמה דברים שגיליתי איתה, אמא שלי, כמה תקוות שתליתי איתה. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי. את תמיד היית איתי גם כשהייתי לבדי. תמיד אהיה איתך, אמא שלי. אמא, איזו אמא, יש לי אמא, היא שלי. אמא, את האמא, איזו אמא, אמא שלי. יש לפעמים שאני בצרות, אמא שלי, רק מבינה את זה בין השורות שלי, שלך. למה דואגת ולא ישנה, אמא שלי, את זה שאם לא סומכת על בנה. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, איזו אמא, יש לי אמא, היא שלי. יקרה, אני נמצאת פה על רקע חוות גלעד לרגל יום הולדתך. אני מברכת אותך בהרבה בריאות יחד עם סבא משה, נחת לכל הצאצאים, שתזכי לראות בפריחת ארצנו יישוב, כל היישובים ברחבי כל ארץ ישראל. תזכי לראות ברכה בכל מעשייך, ואת וסבא משה, שיהיה לכם רק טוב ונחת עד 120. התחלתי לחסד נעורייך, יעל. אני זוכרת שיצאתי מקיבוץ לוי והגעתי למושב נחלים, ואף פעם לא הייתי עקרת בית. באתי לנחלים פתאום לחיים פרטיים, אז ממש לא הסתדרתי. והרבה פעמים נכנסת אליי ביום שישי אחרי הצהריים, ושטף לי את הרצפה ואת הכלים לפי המצב. וברוך השם, יצאתם אחרי שאנחנו עזבנו את נחלים והגענו לחברון, אז גם אתם ומשה יצאתם ליישב את השומרון, אז בסך הכל כבישים מגבילים, וגם בן ובת נישואים בינינו, וכבר עוד דור ועוד דור, ברוך השם. אז שנמשיך את כל מה שעשינו במשך השנים, והשם יברך את כל... טוב, התכנסנו כאן הערב בשביל להגיד מזל טוב לאישה יקרה, יעל זר. יש פה את סבא שלמה, אבי מורי ואימי מורתי. מה תגידי שלום? שלום. יפה. עכשיו בבקשה, מזל טוב בשתי שניות.
מזל טוב, בריאות והצלחה, שיהיה לכם הרבה נחת מהבעל והמשפחה, מהנכדים והנינים, כן ירבו, שיהיה לכם כל טוב. חייב לציין את ההיסטוריה שלי עם המשפחה שלך מראשון לציון, ואת האחים שלך, בפרט את אהרון, שהיינו חברים טובים. בשבתות הייתי בא לבקר אצלכם, בדרך כלל זה יוצא בשבת בצהריים. היינו שומעים דברי תורה מהאבא, שאלות, קושיות. אבא, תן גם לאמא להגיד משהו. אמא, דברי. נו. יעל, רק בריאות. תאמיני לי, רק בריאות. בריאות, אבא שלי היה אומר, ולבריאות. שני דברים מאוד חשובים, בריאות ולבריאות. ויש לך הרבה נחת, כמו ששלמה אמר, לגבי הנכדים והנינים וכולם ביחד. אמן. ושנראה כל אחד את השני בשמחה. אמן. דודה יעל יקרה, אני זוכרת אותך מאז שנולדתי. היינו באים לבקר אתכם בנחלים, בקרני שומרון. את לימדת אותי לנגן על פסנתר שהיה לכם בנחלים, ואני זוכרת טוב מאוד את החווה שלכם. בעצם היית תמיד חלק מהחיים שלי, אבל הכרתי אותך הרבה יותר טוב במשך קרוב לעשור, שבו היינו עושים החלפות משמרות ושמירה על סבתא סורה בימי ראשון. הכרתי את הנאמנות שלך, את האהבה שלך, את התושייה שלך, את הסבלנות, את הכבוד הרב שנתת לסבתא. יצא לנו לדבר לא מעט בהחלפת המשמרות הזו, ואני שמחתי לגלות שמחברת בינינו אהבה גדולה ומשפחתיות במובן הכי עמוק שלה. אני מאחלת לך שתמשיכי לעשות הרבה טוב, הרבה בריאות, ושתמשיכי להגשים את משאלות הלב שלך לטובה. הרבה מזל טוב, אוהבת אותך. טוב, שלום, יעל, חברתי היקרה. קשה להאמין שאת בת 80, בת 80 כבת 8, עם האנרגיות שלך והצבעוניות והשמחה, ונורא כיף. אז באמת אני מעלה דברים שאני רוצה להודות לך עליהם לכבוד יום הולדת ה-80 ובכלל. ואני פשוט נזכרת בהתחלה שלנו. אני נזכרת שאנחנו באנו זוג צעיר עם 2 ילדים קטנים, כשהגדול שלנו הוא בגיל של הקטן שלך, יוסי שלנו ואיתי שלך. ובאנו לקרוון וקיבלו את פנינו שכנים מדהימים, במאור פנים, עם מיץ ועוגיות ושמחה. ולא רק זה, אלא שפשוט אחרי יומיים שגמרנו לפרוק את הדברים ולסדר ולארגן וארונות וכולי, וככה היינו די מותשים. וככה דיברנו קצת והתיישבנו, ואז התברר שבעצם את החופשה השנתית שלנו כזוג השנה אנחנו כבר לא יכולים לעשות. כי כבר את הבייביסיטר מהסבים וסבתות, מההורים שלנו כבר קיבלנו. אז יעל, את אומרת, בשיא הטבעיות ובשיא הפשוט, מה זאת אומרת? אין שום בעיה, הם יהיו פה, יוסי ויעל, מה הבעיה? הם כבר יש להם חברים, ושלום, אתם נוסעים. וזה נורא מצחיק, אבל קיבלנו את ההצעה, וזה היה ממש הדבר הכי טוב שיכולתם לעשות לנו בעלותינו לקרני שומרון. ואחר כך כמובן היו עוד מלא דברים נהדרים. בכלל לא האמנתי, לא הבנתי, לא הכרתי עד אז. איך אפשר לגדל משפחה עם 8 ילדים? בכזאת טבעיות ופשטות ובלי עניינים, ולא הכרתי, זה לא היה בעולם שלי. אז תודה לך יעל שהכנסת אותי לעולם הזה, של משפחות ברוכות, של גידול טבעי, פשוט, שמח. התספורת של יוסי, אני זוכרת אותה מצוין, וזכור לך לטוב, וכל מיני עניינים שלימדת אותי איך לטפטף ליפעת הקטנטונת טיפות מים, במקום לקחת אותה לבית חולים ולחבר אותה לאינפוזיה שהיא לא תתייבש. כל מיני, בקיצור, יש לנו מלא חוויות. אז באמת, יעל, אני רוצה ממש להודות לך על ההורות שלי, על האימהות שלי. לימדת אותי הרבה דברים יקרים מפז. ואני ממש מאחלת לך שתמשיכי לרבות נחת מכל הצאצאים, מהילדים, מהבנים, הבנות, מהנכדים, הנכדות, והנינים והנינות כמובן. ומאישך היקר, הרבה נחת, אריכות ימים טובים. תודה לך, תודה לך, תודה לך כלי, הולך איתך ורק איתך לא יכול בלי. תודה לך
פוצח את ידיך ומשפיע לכל חי והרי כויסי לוחם רוחו על כלי די הקל הזנו מפרנס גוזר ומקיים על הכל תודה לך השם טוב